שלום, אנחנו בעוד תוכנית של שובר שורות. אני שמח לארח היום את הרב אהרון אגלטל, יושב ראש המכון לאסטרטגיה חינוכית יהודית. שלום הרב. שלום וברכה. הרב, קראתי השבוע במגזין של ערוץ 14 את הרעיון שלך להעלות הצעת חוק שקראת לה מיזם אברהם. האם תוכל להרחיב לנו קצת על ההצעה? מדינת ישראל נמצאת במשבר זהותי עמוק מאוד. אנחנו פוגשים את המשבר הזה כמעט בכל פינה בחיים. זה מגיע עד לרמה לצבא הגנה לישראל, החיילים שצריכים לעלות הכלים, לא ברורה להם הזהות שלהם, מי הם בכלל. מדינת ישראל חקיקה חוקים שנועדו לשמר את הזהות שלה, כדמות חוק הנצחת הרצל, חוק יד ושם, חוק ליצחק רבין. אין חוק במדינת ישראל שמעגן את הזהות העתיקה שלנו, בדמותו של אברהם אבינו, אבי האומה. הגיעה השעה, עכשיו, כשיש לנו ממשלה, בת 64 מנדטים, שמחויבים למסורת היהודית, הגיעה השעה לבסס את הזהות האברהמית כמודל לכל יהודי ויהודי, וגם לאנשים מחוץ ליהדות, שאברהם אבינו עבורם הוא מקור של השראה. הבנתי. הבנתי, זאת אומרת, אתה מציע שהמדינה בעצם תקבע יום רשמי, כמו יום הרצל, כמו יום ז'בוטינסקי, כמו יום לציין רצח רבין וכו', יהיה יום אברהם שבו נלמד בעצם על המסורת של אברהם אבינו ועל המסורת של אבותינו. זה בעצם מה שאתה מציע. לא, לא, ממש לא, ממש לא. אני לא צריך יום זיכרון, לא חסר לנו ימי זיכרון. חסר לנו החיבור. אנחנו צריכים מקום מסוים, אני הצעתי שהמקום הזה יהיה ליד קברי האבות, מאות אלפי אנשים בשנה מגיעים לקברי האבות, וצריך לאפשר להם באמצעים הכי מודרניים והכי דידקטיים והכי מתוחכמים להכיר את הפנים השונות של אברהם אבינו, לא רק לדעת את השם, לא רק לראות את האוהל או לראות דברים ויזואליים שקל להראות אותם, אלא להראות את הסוגיות המרכזיות שמהוות התשתית הרוחנית, המוסרית של העם הגדול והנפלא הזה. והרעיון הזה, הכוח שלו, שהוא לא נכנס לפינות דתיות, כי עוד לפני בכלל עניין של קיום תורה ומצוות, הוא קודם כל שואל מי אנחנו, מאיפה אנחנו יוצאים. אני יכול לתת לך דוגמה, אם אתה שואל מה גורם לאברהם אבינו, שאבא שלו היה עובד אלילים בכלל, מה גורם לבן אדם פתאום לצאת מהמקום הנוח שלו, לעזוב את העסק המחניץ של אבא שלו, ולשאול את עצמו מהי האמת. כשאתה עומד על הסיפור הזה לעומק שלו, אתה מבין איזו עוצמה קיימת בתוכנו, או שלמשל תיקח את הנושא של החסד. מה פתאום שאדם ייקח על עצמו אחריות על אנשים אחרים? מה פתאום שאני אחלוק את הרכוש שלי, את הנוחות שלי עם אנשים אחרים? כך הלאה וכך הלאה. והדברים האלה, כשמבינים אותם, אנחנו פתאום מבינים איזה עומק קיים בנו. אנחנו עדיין לא מכירים את עצמנו כמו שצריך. אנחנו עם שנלחם על השרידות שלו כאן בארץ ישראל, עם השיבה של התנועה הציונית. וכרגע הגיע הזמן, הגיע השעה שאנחנו נשאל את עצמנו, אוקיי, הגענו לכאן, יש לנו כבישים, יש לנו צבא, יש לנו כלכלה. מה הסיפור המשותף שלנו? איזה סיפור יש לנו שחוצה מחנות, שלא משנה אם אתה ימני או שמאלני או ספרדי או תימני או אתיופי או חרדי, יש סיפור אחד שכולנו יכולים להיות סביבו בלי מחלוקת, וזה הסיפור של אברהם, אברהם ושרה. אז קודם כל צריך להגיד לסמוטריץ', לך לך מתיק האוצר לתיק החינוך, כי אני לא מבין למה לא מדברים על תיק החינוך, כתיק המרכזי ביותר, כמו שאתה אומר, הבעיה האמיתית היא בעיה שנמצאת שם, הבעיה האמיתית היא משם יוצאים המפקדים, המנהיגים, משם יוצאים אנשי העסקים, הסטארט-אפיסטים, ולכן אני לא מבין למה כל השיח סביב נושא האוצר הוא השיח המהותי בציונות הדתית ולא תיק החינוך, אבל זה סוגיה אחרת. אני מבין שאתה בעצם לא מתכוון רק ליום סמלי, אתה מתכוון לאיזושהי חוויה שלמה, כמו שנוסעים לכנסת, ייסעו לעיר האבות ויכירו בעצם את הסיפור של אברהם אבינו כאקט חווייתי, אולי מולטימדיה וכל מיני אלמנטים שבעצם יגרמו לחוויה של הסיפור. אני רוצה שיהיו שם מפגשים חיים, אני רוצה שאנשים יישבו וידברו אחד עם השני, שתהיה אפשרות לנהל שיח, שנוכל את הדבר הזה לקחת ולהפיץ את הארץ ולהכשיר מדריכים וללכת אפילו ליהדות חוץ לארץ, ליהדות הגולה. יש אב אחד לכולנו, יש אב אחד לכולנו, אנחנו לא מכירים אותו. נלך היום למקומות מסוימים בארץ, תשאר מי זה אברהם אבינו, יגידו לך משהו באופן מאוד מאוד כללי, זה בושה לנו. אנחנו לא יכולים להסכים לדבר כזה, ועכשיו יש עד כושר,
התחיל להשקיע בפרויקט הזה סכומים אדירים כדי לבסס את הזהות הזאת שאף אחד לא יערר עליה יותר בעתיד. כן, יש כאלה שמכירים את הארי פוטר יותר מאת אברהם אבינו. זו בהחלט בעיה. אני רוצה לשאול, האם לדעתך לימודי היסטוריה... לדעתי הרבה יותר. אבל האם לדעתך לימוד היסטורי כזה הוא מספק? זאת אומרת, האם בסופו של דבר, הרי לבוא לדבר על אברהם אבינו, מבחינה היסטורית, זה האב ההיסטורי שלנו, האם אנחנו לא צריכים לחתור למשהו אמוני יותר? זאת אומרת, לדוגמה, ב-1983 הרבי מלובביץ' ביקש להניג רגע של שתיקה בכל מוסדות החינוך בעולם. ואנחנו יודעים שהוא ביקש שבתחילת כל יום לימודים יקדישו 60 שניות, דקה, לחשוב על בורא העולם שבעצם מנהל ובורא את העולם. ובאמת אנחנו יודעים שריגן, שהיה אז הנשיא, קיבל את זה והכניס את זה לכל מערכת החינוך. מה הבעיה שהיום יתחילו את היום בדקה? כל אחד שיחשוב על משהו שמחבר אותו לעולם, כל ילד בישראל. אני כמובן בנוסף לאברהם אבינו, לא במקום. בעיה, כל רעיון הוא מבורך. אני חושב שגם רגע השתיקה של הרבי לא נשאר לנצח, הוא היה רעיון לשעתו, נעשה ונגמר. אני חושב שאנחנו צריכים לבסס פה שיטה, אני מאוד אוהב למה שאתה אומר, אני לא רוצה מקום היסטורי, אני לא רוצה מקום אקדמי, אני לא רוצה מוזיאון, אני רוצה מקום חי. איך עושים את זה? צריכים לעשות את המומחים הגדולים ביותר, אני יכול לתת לך מקור של השראה, מנהרות הכותל אם היית, אם ראית מה עשו שמה, כשאתה מגיע למנהרות הכותל אתה עובר חוויה שמרימה אותך לגובה אחר, היא חוויה אמונית, היא לא חוויה טכנית, היא לא חוויה אקדמית, היא חוויה שלוקחת אותך ואומרת לך, תראה למה אתה שייך, תראה מה היה פעם פה בירושלים, תראה מה זה בית מקדש. אני חושב שאנחנו צריכים לקחת את אותו דבר, לחזור חזרה למקורות שלנו. הרעיון שלי הוא רעיון התחלתי, אני צריך פה כמה מיליוני דולרים כדי לפתח את זה לרעיון שאפשר לשים אותו לשולחן, שאפשר לבדוק שזהו משהו. לא אני צריך באופן אישי. הרעיון אני מבין, אני רוצה רגע להעמיק יותר גם בנושא של לימודי תנ"ך בכלל. אנחנו יודעים שלימודי תנ"ך, כמעט לא לומדים תנ"ך היום. גם מי שלומד, לומד את זה בצורה, לא יודע, נגיד מעוותת, אבל בצורה שצורה לא נאמנה למקור, מה שנאמר. ונגיד שאנחנו בסופו של דבר נקבל גם את תיק החינוך ונכניס לימודי תנ"ך חובה, נחזיר את לימודי התנ"ך לבתי הספר. אני רוצה לדבר דווקא משהו שאתה ציינת אותו ככה תוך כדי השיחה שלך. אם אנחנו נחזיר את לימודי התנ"ך ולא נשנה את שיטת ההוראה ולא נכשיר מורים להדריך וללמד תנ"ך, אנחנו נחזיר את השנאה לתנ"ך בשפה שלא מכירים, בהיסטוריה, שמשהו שנראה לנו לא רלוונטי, לא נראה לילדים לפחות רלוונטי. ואני שואל, האם מדינת ישראל לא צריכה להשקיע בחממה, חממה טכנולוגית שתפתח, כמו שיש לנו חממה לסטארט-אפים ולפוד-טק ולתחומים אחרים, שתפתח כלים לימודיים לעשות את הלימודים האלה פאן, לעשות את הלימודים האלה כיף, שילדים ירצו ללמוד את זה, שלא נכריח אותם את זה וזה יהיה סיוט לשמוע את המילים האלה ואת כל הדברים שנראים להם ארכאיים. לדוגמה, אני מכיר חברה שהיא עושה, מלמדת תנ"ך בצורה של חדר בריחה. כל בית ספר הופך להיות חדר בריחה, ויש להם חידות ומטמון וכל מיני כתבי חידה שפותחים מנעולים בבית ספר, והילדים פתאום נהנים ללמוד תנ"ך. אני חושב שאתה נוגע בנקודה מצוינת. אני יכול לומר לך שבחדרים פנימיים בהם נכתבים תוכניות תל"א, הרעיון שלך עלה, אנחנו ערים מאוד לבעיה הזאת. זה לא רק ללמוד תנ"ך, אלא איך אתה לומד תנ"ך. אם אתה לומד תנ"ך ואתה משחית אותו, עדיף שלא תיגע בו. אנחנו נצטרך לעשות מים ולהכשיר מאות מורים לתנ"ך נאמנים למסורת. כמו שאתה אומר, זה סטארט-אפ חדש, ואחר כך צריך לראות איך מפזרים אותם ואיך גורמים לאנשים להתאהב מחדש, או להתחיל להתאהב, בתנ"ך האמיתי. בכתב הפלסטר, שכל מיני אנשים שוטים לקחו והפכו את התנ"ך למין ספר של אגדות עם של, ברמה של, של המיתולוגיה היוונית, אלא לספר שבונה את החיים שלנו, את החיים המשותפים שלנו. אתגר עצום, ואני מאוד מקווה שבממשלה הקרובה יהיו אנשים שעסקו בדבר הזה. מקבל מאוד מה שאתה אמרת. אני שמח מאוד, אני באמת חושב שצריך פה מורים שאוהבים תנ"ך, שייצרו תלמידים שאוהבים תנ"ך,
וינגישו להם את זה בכלים שרלוונטיים אליהם היום. אנחנו חיים היום בעולם שהילד הילד שלי יכול לענות ל-SMS, לשחק במשחק, תוך כדי זה לאכול ארוחת צהריים, ותוך כדי זה לשחק עם הכדור ביד השנייה. זאת אומרת, יש להם קשב שהוא קשב מולטיטאסקינג יוצא דופן, ובסופו של דבר להשיב אותם מול מורה שמדבר איתם בדרך כמו שלמדנו לפני 200 שנה, כמו שלמדו לפני 200 שנה, ועוד מילים שלפני 200 שנה. אז אני חושב שזה באמת שעה, עת רצון, שצריך לנצל את המצב ולנצל את זה שאנחנו כרגע נמצאים, ולכן פה לדעתי צריכה להיות מרכז השורש של, במרכז הכובד, שאנחנו צריכים לשים את גם את המאמצים שלנו. ולצערי הרב, אני שומע על משחקי כדורגל, ואני שומע על כל מיני דברים, שבעיניי, שוב, זה שוליים, זה לא העיקר, העיקר זה החינוך, העיקר זה לימודי תנ"ך, העיקר מפה השינוי התחיל, מפה השינוי עבר, מפה השינוי הלך, הגענו לאן שהגענו, בגלל שזה הלך ונזנח, ויצרנו רמטכ"לים ומפקדים שהם בעלי אג'נדה מסוימת, לא כי הם נהיו כאלה, כי הם חונכו בתוך מערכות כאלה. ואני באמת חושב שמה שאתם עושים הוא באמת הדבר החשוב ביותר. אמרת, ברור מוצלעים, והלוואי שביצוע חוץ, אני חושב שהחשיבות של מה שאנחנו מדברים, שהיא לא תשאר בינינו, צריכים הרבה מאוד אנשים שיאמרו, זה הסיפור. אנחנו על הסיפור הזה צריכים לשים את המשאבים שלנו, צריכים להנחם על זה, כי זה היסוד והשורש. אין טעם לעסוק בענפים עם השורש רקוב, עם השורש לא מכה לתוך האדמה. ואנחנו פוגעים את השורש, וצריכים שמאות אלפי אנשים יצפו בזה, יגידו נכון, יכתבו על זה ברשתות, יפנו לחברי הכנסת, תשקיעו בזה את כל כוחכם, כי הגורל של העם היהודי תלוי בזה. העולם הדתי, אין לו שום בעיה, ממשיך להתקיים הלאה. אנחנו רגילים, לחיות בקהילות מבודדות. אבל העולם המסורתי, כל אחד שיגדיר אותו איך שהוא רוצה, כיוון שהוא לא מחובר לקהילות, הוא ממש נמצא בסכנה. אני יכול לומר לך, אני יודע על עיר מסוימת בישראל, ששמעתי לאחרונה נתון מבהיל, 40% מהבנות מתבולבלות, אני לא אגיד את השם של העיר, זה מגיע למקומות מטורפים. אם אדם לא מבין מה הזכות להיות יהודי, הוא לא מבין על מה לשמור בכלל. זה נושא קיומי עבורנו, אנחנו חייבים למסור את הנפש של הסיפור הזה. אני איתך, כבוד הרב אהרון אנגלטן, אני איתך לחלוטין, אני צועק את זה פה בכמה וכמה תוכניות. אני מקווה באמת שהנושא הזה יקבל ביטוי ובמה בעוד תוכניות, ושעוד אנשים יבינו מה באמת הדבר. אנחנו בסופו של דבר, החינוך זה מה שעשה אותנו למה שאנחנו. החינוך, אנחנו העם היחיד, הראשון, שיצר מערכות חינוך מסודרות, עוד שכל העולם לא חלם על זה בכלל, זה מה שהביא אותנו, זה מה שהביא אותנו לאיפה שאנחנו נמצאים היום, וזה מה שימשיך אותנו גם בהמשך. אז אני מודה לך שהתארחת אצלנו, ואני מקווה שיוזמת אברהם ועוד הרבה יוזמות אחרות ימצאו להם כנפיים ורגליים ויתממשו בעולם. תודה רבה. אנחנו מסיימים עוד תוכנית של שובר שורות. תוכלו למצוא אותנו באתר האינטרנט ובערוץ היוטיוב שלנו, טוב TV. אם אתם רוצים לקבל התראה על התוכניות שלנו, תלחצו על כפתור הפעמון ותקבלו התראה בכל פעם שהתוכנית שלנו עולה. תודה רבה.